שמי דוד אברמוב, אני היום מראיין את יעקב בן יששכר, וברשותך אקרא לך יעקי, כי אני ממש מרגיש מקורב אליך. הנושא שלנו הוא יזמות חברתית. יש לי שני תחומים בהם אני או מראיין או שאני מדבר עליהם. אחד זה יזמות חברתית, והשני זה עשה זאת בעצמך, ושניהם יהיו תמיד בכל יום שלישי בשעה 6:15 עד 7:15, חוץ מהשבוע הזה. יעקי, תאמר לי בבקשה, מהי ההגדרה לטעמך של יזמות חברתית? לטעמי, קודם כל ערב טוב לכל הצופים. קודם כל, יזמות חברתית היא כל מה שיוזמים כדי לעזור לחברה. ככה אני רואה את זה. כן. וממה שראיתי בתוכנית הראשונה, לך יש איזושהי פלטפורמה שמתחברים אליה כל מיני אנשים ללא הגבלה, וכל אחד יכול לדבר על מה שהוא רוצה, ולהציע עזרה בכל תחום שהוא. נכון. ואני חושב שזה דבר מאוד מבורך. אז אני רוצה קצת להרחיב את ההגדרה. יזמות חברתית זה כל פעולה, לא משנה אם היא התנדבותית, לא משנה אם זה סיוע באוכל או בחפצים, וזה לא משנה אם אתה עושה את זה עם תרומות כספיות. אלא מה? יש שתי פלטפורמות. אחת היא תנועת כמוך, שמדובר אך ורק בנושא של התנדבות, ויש המון פורומים של מתנדבים, שהתנועה הוקמה על ידי, ואני יושב ראש שלה, מלפני כ-4 שנים, ויש בה מעל 11,000 מתנדבים, ואני שומר גם על הזכות של מתן בסתר. מי שמעוניין הוא מבורך ומגיע ונותן רעיון על עצמו שהוא עשה מעשה טוב ומה זה עשה לו, ובצורה הזאת אני גם מייצר וירוס חיובי. זה סרטונים ויראליים. אבל בתוכנית הקודמת דיברנו על כך שאתה תיזום. נכון. אפשרות של להגיע לפה. שאנשים יגיעו לפה, או באמצעות אפשר באמצעות הסקייפ, לא, פה, לפה. כל מי שיכול, יש אנשים שלא יכולים ללכת. לא, מי שלא יכול, אנחנו נקבל אותו. עכשיו, לעומת זאת, בעמותת גיפוריו, שאני יסדתי את הקמתה, היא עמותה למען נזקקים בכל העולם, ויש לה אפליקציה באמצעותה כל בן אדם בעולם, בין אם יש לו טלפון חכם ובין אם יש לו טלפון טיפש או סתם עמדת אינטרנט, יכול לבקש לקבל תרומה כספית או לקבל מתנדבים או לקבל חפצים או אוכל, אבל אם הוא רוצה תרומה כספית, הוא חייב שיהיה לו חשבון פייפל כשהוא פותח את הכרטיס, ואז נכנסים משטרת הסייבר שלי ובודקים אותו שהוא לא עושה עוקץ לתורמים. מה שאף אחד עד היום בשום ארגון, ויש מאות אלפי ארגונים בעולם שמתרימים כסף, הוא לא דאג שלא יהיה עוקץ לתורמים, ולכן אני שכללתי את הנושא. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה מעניינת, כי אני יודע מרעיון קודם שאתה ראיינת אותי, שסיפרת שיש לך נגישות לרבנים. אז האם תוכל להגיד לנו איפה במקורות אנחנו כבר רואים את הניצנים או את היזמות חברתית? תראה, העניין של רבנים בעניין ההתנדבות הוא דבר ידוע בקהילה הדתית, חרדית, בניגוד למה שקורה אצל החילונים, שיש אמנם פלטפורמות של התנדבות, אבל הן אחרות. ואני אזכיר לך שגם דיברנו על נושא נוסף של אותה פלטפורמה של אפליקציה שעוסקת בנושא של אי כניסה גלישה מפוקחת, כן, זה נקרא. אי כניסה כן. לאתרים. אז אני עשיתי קצת בירור. הגעתי קצת מוכן ואני בדקתי. אז חברות הסלולר אמורות לבצע סינון ללא תשלום על פי חוק, לאתרים פדופיליה, לאתרי כן, פדופיליה. כן, ברור. מה שקורה, התברר לאחרונה, ואני עורך תחקירים בנושא הזה, שחברות התקשורת מציעות את זה בתשלום. וזה דבר שהוא אסור על פי חוק. הסינון? את הסינון? לא הסינון, הקביעה של תשלום. זה אמור להיות ללא תשלום. טוב. בדקתי את זה.
זה פורסם גם לאחרונה במדיה, ובסופו של דבר... ללא תשלום על ידי חברות התקשורת. על ידי חברות התקשורת. בסדר. ואני רק אזכיר לך שניסיתי להיכנס איתך לנושא, והסברתי לך שניתן להגיע לאיזשהו סידור. חבילה כזאת מיוחדת. כן, אבל דרך חברות התקשורת, ולא באופן, לפחות בישראל. ולא באופן פרטני למכור את האפליקציה, דיברנו על שום מחיר, שהסברתי לך שהוא גם לטעמי לא ריאלי, בדקתי גם את המחירים שהקהילה החרדית משלמת, 15 שקלים לגלישה פלוס טלפון. בסדר, אבל אני... רק דקה. כן, אבל האפליקציה... רגע, אני אתן לך, אתה עושה מה שאתה חושב, אני רק נותן לך את הנתונים. ואתה תנסה, הרי גם בנושא הזה, יש סוג של... אני קורא לזה סוג של עזרה, סוג של פיקוח, סוג של דאגה לילדים. אני לא נכנס כרגע לאלמנט הכספי, עלויות של פיתוח, כל דבר עולה גם כסף. אבל אני רוצה גם רק להתייחס לנושא הזה, שמעבר לאתרי פדופיליה, הרבנים לא ייתנו הכשר לשום דבר שהוא גם כלכלי, יקר, לא, כן. הוא יהיה יותר מדי יקר, כן. ואני חושב גם שלרבנים יש יכולת להשפיע על גופי התקשורת, נכון. להטמיע את המערכת שלך, אולי אתה יודע, אם ייכנסו לזה, בוא נגיד, 500,000 חרדים שיש להם, כן. טלפון, שאתה יודע שרובם, יש כאלה שיש להם טלפון רגיל, יש להם טלפון קטן כזה, טיפה של פעם, ששמים אותו, אתה יודע, כלפי חוץ, וחלקם לקחו אייפונים, ויקרו להם את המצלמה, אבל הבינו שזה לא עובד. יש כל מיני אפשרויות, ולדעתי, האפליקציה שלך יכולה לעזור לכולם, לא רק לילדים, כי הם רוצים פיקוח. אז יש כל מיני אפליקציות. יש רימון, יש כל מיני. נכון, אנחנו לא עושים פרסומות כרגע. לא, אני רק מראה לך שזה לא... כן, אבל השאלה היא... אני אגיד לך מה הייחודיות שלי. או. קודם כל, לי אין בעיה לתת לדתיים במדינת ישראל בחינם. או. רגע. אבל אני אעשה הרבה מאוד כסף שמגיע לי מדתיים בכל העולם. עכשיו, לא מדובר רק על המגזר החרדי, מדובר על אורתודוקסים, מדובר על רפורמים, יש פה פלגים שונים. אבל דבר אחד, למשל, אף אחד לא עלה עליו. ויקיפדיה. ויקיפדיה, אסור בתכלית האיסור לתת גישה לויקיפדיה. ולמה? כי המידע שבויקיפדיה הוא כולל את הכל. את כל ההגדרות על סקס, את כל ההגדרות לגבי פדופיליה, כל מה שאתה רוצה שלא רוצים שיכנסו אליו, יש את ההגדרות. אז לכן ויקיפדיה לא יהיה, ואף רב שאני אפתח לו... אני רוצה להבין. כן. האם לא ניתן... אי אפשר לסנן את ויקיפדיה. יש המון ערכים, אני לא... אי אפשר לסנן חלק ולא. לא, זה המון, זה תשתית מאוד גדולה. אבל אני רוצה רגע להבין, אני בתור האדם שאולי... רוצה להתחבר לחברה סלולרית מסוימת, או לאתר מסוים, זה לא חייב להיות סלולרי, אני יודע. אני רוצה לדעת מה עושים, ואיך אתה מסנן. הרבנים יקבעו. הרבנים יקבעו. בוודאי. אבל... זה רק לגבי המגזר הדתי. אבל עיקר האפליקציה היא לא המגזר הדתי. לא, אבל אנחנו מדברים גם על ילדים. כן, אבל שנייה. גם על דתיים. אנחנו, היום אני יודע שחברות האינטרנט... אסור להם להיכנס לאתרי פורנו מסוימים. בסדר. יש כל מיני... ניתן לעקוף את כל הדברים האלה. אבל אתה חייב להסתכל על התמונה הכוללת. מרב הרווח שלי הוא לא בקטע הדתי. אני לא מדבר כרגע, אתה מדבר על יזמות חברתית. כן, אבל אני מנסה... אבל התוכנית של היזמות החברתית צריכה להיות כזאת. הרי מדברים לא עכשיו שאתה הקמת איזשהו עסק פרטי. לא, לא. אתה מדבר שדרך זה אתה רוצה שיהיה לך אפשרויות, נכון, לעזור לאחרים. נכון, אז אני יכול לעזור לכל הנושא של הדתי. אוקיי, אבל אז... רגע, לכל שאר האוכלוסייה בעולם שיש להם ילדים והם רוצים לפקח עליהם,
היא תהיה באמצעות המנוי שהם יקנו אותו $4 לחודש, שנייה, יהיה להם אפשרות לפקח על כמה שעות גלישה, ובמיוחד על כמה שעות גלישה במשחקי רשת, שזאת הרעה הגדולה בעולם. משחקי הרשת גורמים לילדים בכל העולם להפסיק לשחק עם החברים שלהם בפיזי, להפסיק לבוא לאכול בזמן ולהיות עם המשפחה, וזאת הבעיה הגדולה. האנשים שהם דתיים בכלל לא יוכלו להיכנס למשחקי רשת, כי הרבנים לא ירשו את זה, כי זה נקרא הבל הבלים. אז לכן, אם אתה מסתכל על התמונה הכוללת, אני נותן פתרונות אפילו בחינם למגזר הדתי. מתי אתה תציג? בוא נשאל שאלה פרקטית. לפני שאני אאפשר לך להציג את כל המשנה שלך בצורה שוטפת, השאלה היא שאלה. כן. מתי הציבור שצופה בנו עכשיו יוכל לראות דוגמה של אפליקציה? תוך חודש. זה כבר מוכנה, היא מוכנה. אוקיי, אז פשוט השרת. השרת, הייתה לי התקפה על השרתים שלי. לקחתי חברה ישראלית שהשקיעה את כל אמצעי ההבטחה, ובשרת אחד בלבד של Windows, הוא מיועד אך ורק לאפליקציות האלה שדיברתי עליהן, וזה ביום שלישי הוא מקבל סיום עבודה, אז אני במהלך ספטמבר מעלה את זה עכשיו. בוא נשאל שאלה, אתה העלית איזושהי נקודה של הבטחה. אתה אומר שהוא הותקפת. כן, השרתים הותקפו על ידי האקרים. וכי למה? אני אסביר לך. אין בעולם מישהו, או פסיכולוג ארגוני, או משטרה, או FBI, או אינטרפול, שיכולים להסביר לך למה האקרים מתקיפים, למעט מקומות בהם הם מושכים כסף. למה הם מתקיפים, התקיפו את G4U במתכונת ישנה, שזה שלום, שזה לתרומה לקהילה, אין בזה כרטיס אשראי, אין בזה כסף, זה רק לטובת אנשים, למה התקיפו ושמו לי דגל פלסטין? ואז בזמנו היה לי את, שכחתי את החברה שעשתה לי את זה בחינם, את כל הפלטפורמה, לא מה שיש לי היום. אז הוא אמר לי, אני לא יכול, אני צריך לעבוד, אני צריך להתפרנס, אני יוצא, אני מתקן לך את זה, ואני יוצא מזה. אז למה? אז אין תשובות ללמה הזה. כי יש האקרים שהם פשוט נהנים לעשות רע למישהו, לא בגלל שהוא לקחו את הכסף, לעשות רע לפלטפורמה שהיא חברתית, אתה צריך להיות באמת עקום בנפשך. טוב. אבל זה מה שיש. אז דוד, בוא... דודו. אני קורא לך יאקי, אתה קורא לי דודו. בשמחה. טוב, אז תראה. אז לא ענית לי, אבל לא ענית לי, אני שאלתי אותך, איפה במקורות יש את היזמות החברתית, אפילו במשפט אחד, מקדים לפני שאתה, במקורות. אני יכול לענות לך במקורות, אני לא זוכר, למען האמת. אני אעזור אני לך. לא, משפט יודע... אחד אני אעזור לך, ואני חושב שתסכים איתי. יכול להיות. ואהבת לרעך כמוך, זאת היזמות החברתית הבסיסית, עליה מושתתת התורה כולה, ולא סתם אמר רבי עקיבא כל התורה על רגל אחת, אבל הוא אמר גם צאו לבד. עכשיו אני חוזר לשאלה ומרחיב אותה. במקורות יש פרקים שונים ומשנות שלמות שמדברת על היחסים בתוך בני האדם, בין הסביבה לקהילה למשפחה. וזה בהחלט שם יש יזמות חברתית. הם לא קראו לזה בשם. אם אנחנו נעשה חיפוש טקסטואלי, אין את המושג יזמות חברתית. זה מושג מודרני, אבל זה קיים בפועל, ולכן זה מאוד יפה, לא סתם שאלתי את זה, כי פה אני מתחבר לרבנים, אני חייב למצוא חן בעיניהם, לא בגלל שאני ורבלי, לא בגלל שאני עובר מסך, לא בגלל שאני לא זקוק לכסף שלהם, לא בגלל שאני הולך לעזור להם, בעצם לפקח, אני רוצה שהם יבינו שיש לי את הידע הבסיסי, מה זה יזמות חברתית? מה האינטרס? האינטרס שלהם לעשות איתי ולא עם אחד אחר, קודם כל, לנסות אותי, לנסות, לא, אני לא מחייב אותם. אז איך לא הצלחת להגיע אליהם? כי אמרתי לך,
זאת הפשלה, כל בן אדם יש לו את הליקויים שלו, את הכישלונות שלו. אני עד היום לא הצלחתי להגיע לרבנים, שניסיתי למשל רב אחד, אז העוזר שלו אמר, לא, בסדר, ואחר כך הוא אמר, הוא לא רוצה להיפגש איתך. הוא בירר עליך. אתה יותר מדי דעתן. אז מה אם אני דעתן? אני באתי לעזור. רב אחר, הבן של מתנת האל שלי, אהובתי, שהוא חזר בתשובה, קוראים לו הרב, לא הבן, הרב שאני רוצה להיפגש איתו, שהוא סוף הדרך, הוא עושה גם המון, מדי שבוע גם בפייסבוק, הוא עושה כמו מסיבת צפייה, קוראים לו הרב אברהם ברוך, בפתח תקווה. הוא מקרב בין העולם החילוני. למה אתה לא מביא אותו לכאן? אני אבקש, למה אתה חושב? לי יש כבר תוכנית סדורה לעשרות, עשרות תוכניות מה אני הולך לעשות. ובתוכנית שלי, הפטנט שלי הוא, שאם לא הגיע מרועיין בגלל שהוא נמצא באיזשהו פקק, אני מיד נותן את התוכנית שלי, בה אני לא צריך מרועיין, של עשה זאת בעצמך. אני לא סתם יושב על שני תחומים. אני אעזור לך. בבקשה. אם הוא לא מצליח להגיע ויש לו טלפון חכם, אז הוא יוכל... מה שפרח יגיד. לשדר כרגע אפילו מהרכב שלו, או מאיזשהו מקום שקט אחר. זה כרגע אני לא נגד. אפשרי. אבל... כמו שאמרתי לך, יש אנשים שיכולים להגיע. בסדר. יש אנשים... שנמצא בנצרת. הוא לא צריך להגיע, הוא יעשה מנצרת את השינוי. קודם כל הוא יוכל לעשות. כן. אני רק אספר לך, כן. שחלק מהתוכנית פה היא שיהיו אלפונים בכל מיני מקומות בארץ, אבל יש אפשרויות של, אם אני רוצה לראיין מישהו בחוץ, באמצעות פייסבוק, באמצעות האינטרנט, להעלות אותו אפילו בסקייפ או לשידור. בסדר. ואני עוד חדש פה. אני עוד חדש פה. לא, אנחנו, הערוץ נועד כדי לעזור לכולם, וגם להנגיש את הערוץ לכל מי שרוצה. גם אתה יודע שמה שאנחנו הצענו לך, בשלב יותר מאוחר, שיהיה גם אולפן איפה שאתה נמצא. נכון. כדי לחסוך ממני נסיעה מפתח תקווה לפה. זה לא העניין של נסיעה, העניין של נגישות, כי אפשר לעשות הרבה מאוד דברים אחרים. בסדר. אני אשמח מאוד. מצטרף אלינו גם בחור שאני מאוד, זה, גם דודו דהן, גם אלורי שם טוב, גם ברטל, גם יוני, גם מאור קדוש, ויש אנשים שצופים בנו. נפלא. ואלה שלא צופים כרגע, הם צופים אחר כך ביוטיוב. יכולים לצפות, יכולים נכון. גם בכל מיני אמצעים לצפות, מה שאני אומר. מה שאני רוצה להגיד לסיכום, לפני שאני מאפשר לך את כל הבמה, כל אחד פה יכול לכתוב, כל אחד יכול להגיד את דעתו, כל אחד יכול פה להגיע לאולפן, ולא רק שכך, כל מי שיש לו נושא, שהוא רוצה פה, אם ביזמות חברתית, אם בנושא רווחה, אם בנושא הנכים, בכל נושא שהוא, בנושא דת, מדינה, פגיעה באזרח. נכון. כולם מוזמנים ולכל נושא אני יכול גם למצוא את הממשק ליזמות חברתית. זה הייחודיות שלי. אני יכול לקחת נושא שאתה רצית להעלות אותו, אתה מבקש ממני אם אתה יכול להעלות אותו סתם, לא משנה מה, גידול חסה בשטחים, ואני אמצא את הממשך איך לייחס אותו ליזמות חברתית, כגון את החסה העודפת לתת למעוטי יכולת. אבל תן לי להגיד לך משהו שאני עוד לא סיפרתי לך, כי דיברתי על זה רק עם אחרים פה, אני סך הכל לא מעט זמן. התוכנית שלי לשכנע את כל המתנדבים פה, בעשייה הנהדרת שלהם, להפוך את We Act לארגון עולמי. לא, רגע, שנייה. זה אני חושב, רק דקה. זה אני חושב שאתה, שתקבל כרגע את האפשרות לדבר בתוכנית, כאשר תוכנית תהיה נטו, שאתה רוצה להנגיש לציבור, נכון. אתה תצטרך לספר להם, נכון. את
כל מה שאתה רוצה. נכון. את האופציות שלהם, איך הם יכולים להיכנס, נכון, איך הם יכולים לעשות. נכון, אני אביא לפה דרך הפייסבוק, ברעיון פייסבוקי, אני אביא, יהיה לי קל יותר לדבר עם רבנים מקהילות יהודיות בחול, לדעתי. אני אביא אנשים מעולם האקדמיה, אני אביא אנשים הדיוטות, שפשוט הזמנתי אותם לביתי, מכל המדינות בעולם, לאו דווקא יהודים, גויים. אני אביא את הזכיינים שלי. יש לי 78 מדינות שהם עם זכיינים עבור האפליקציות שאני אוטוטו מעלה לאוויר. תשמע, האפשרויות הן בלתי מוגבלות. לא סתם אומרים על האינטרנט הכפר הגלובלי, שזה נראה בעצם אבסורד. כפר? זה ממש לא כפר. זה עולם ומלואו. האינטרנט בעצם זה גלקסיה של כדורים. זה לא רק כדור הארץ. טוב, אז אנוכי יעקב בן יששכר משאיר את הבמה כרגע לדודו. אם תרצה לחזור, אז תגיד לי. אין שום בעיה. דודו יעביר לכם את המסרים. תוכנית ראשונה שלו, מבקשים לשתף פעולה, לעזור, לפנות, לשאול שאלות באמצעות הפייסבוק. ולתת לי ביקורת בונה. אנחנו פשוט רואים אתכם. מותר גם לפרגן, הכל בסדר. אנחנו רואים את התגובות שלכם. ובסופו של דבר, אני רוצה להגיד, קודם כל, טוב מאוד שדודו הגיע לפה. כל אחד יכול להגיע לפה. ובסופו של דבר, אתם מוזמנים לפנות אלינו בכל דרך. זהו, זה מה שיש להגיד לכם. מי שרוצה, אני תכף אדבר ברגע שאני אדבר לבד, ואתה יוצא רגע מהתמונה, תכניס אותי רגע. אוקיי. בבקשה. מי שמעוניין, ואני מאוד אשמח, שתבואו להתראיין אצלי, בכל נושא, כמו שאמרתי, שאתם מעוניינים לקדם, שאני אעשה לו ממשק לממשק, שאני אמשיק אותו אל היזמות החברתית, אז אתם מוזמנים בהחלט לפנות אליי בטלפון 050-636-8622. התוכנית שלי היא קבועה החל מהעשירי לחודש, בכל יום שלישי ב6:15 בערב. למה זה טוב? השעה הזאת היא לאחר שעות העבודה בדרך כלל. אני לא מדבר על איש הייטק שעובד לפעמים עד 10 בלילה. אז הוא יצפה בתוכנית, אם היא מוצאת חן בעיניו. בתוכנית, למשל, עשה זאת בעצמך. עוד לא קיימת באף מקום באמצעי התקשורת, ממה שאני בדקתי. תוכנית של עשה זאת בעצמך, שנותנת לצופה כלים שעולים כסף. ואני אתן לכם דוגמאות כדי שתבינו על מה אני מדבר. חוץ מזה, יהיה תוכן עניינים, מה שנקרא, כל התוכניות לפי באותו שבוע שתוכלו לצפות מראש על מה יהיה הנושא אצלי או אצל אחרים. אני לא לבד פה. יש פה, חבל על הזמן, יש פה אנשים מדהימים שאני יכול להיות רק גאה בכך שקיבלו אותי בזרועות פתוחות להיות חלק מצבא המתנדבים הזה. אני מאמין גדול ב-We Act, למרות שיכולתי להישאר רק בתחום שלי, שהוא גדול ורחב מאוד, שהוא תנועת כמוך, שהיא תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה, ומזה כ-4 שנים כבר הצטרפו אליה מעל 11,000 איש. ויכולתי גם להסתפק בעמותת גיפוריו, שיסדתי אותה, ואני גם ספק השירותים הבלעדי של העמותה, שאני הולך לסגור אותה ולהפוך אותה לחלץ. חלץ זה חברה לתועלת הציבור, ואז אני הופך להיות בעל המניות הבלעדי של החלץ.
עם כל מה שיש לחובות וזכויות לעמותה. זאת אומרת שבמקום להיות ספק שירותים בלעדי שתיאורטית יכולים לזרוק אותי, ואני לא מאמין שניתן לזרוק אותי, כי הדומיין של g4u.org הוא שלי, האפליקציה היא שלי, ותתחילו להכין מחדש את הכל, אותם אנשים שאין להם ידע טכני. אני מוביל את כל הפעילות. אני עושה את זה, אני אעשה את זה טוב יותר בחלץ, היות ובחלץ יש פחות בירוקרטיה מבחינת דיווחים לרשויות. כמו שאתה מדווח ברשם העמותות, גם שם יש, אבל פחות בירוקרטיה. יחד עם זאת, אני ממשיך לקבל, ברגע שאני אשלח לגוגל אישור על ניהול תקין ממס הכנסה של החלץ, אני אקבל מדי חודש $10,000 פרסום של גוגל. אתם מבינים מה עושים עם $10,000? גוגל זה לא פייסבוק. גוגל מנוע חיפוש שיכול לתת לי אינדיקציה עכשיו לשלוח לכל הנזקקים שיש בעולם שהובחנו כנזקקים על ידי גוגל, או כל התורמים שיש בעולם, או כל העמותות שיש בעולם. ואז אני לוקח את התקציב הזה הנהדר של $10,000 בחודש ומתחיל לעשות פרסום ממוקד. זה אומר שכיום את עמותת G4U מכירים כמה, לא יודע מה, 1,000, 2,000, שזה כלום, אף אחד עדיין לא תורם דרכה. מתי יתרמו הגדולים? שאני תוך שנה או שנתיים אביא את האישור לפי פקודת מס הכנסה סעיף 46א, שנותן ניקוי בכל מדינה בעולם לפי השיעור שנקבע שם. בשיחה שהייתה לי עם הצוות שמטפל בקרן הפילנטרופית הגדולה בעולם של וורן באפט, שגייס אליו גם את ביל גייטס, $37 מיליארד, בתשובה לשאלתי האם ברגע שכל מאות אלפי ארגונים ייסגרו, היות ואני לוקח 1% עמלה טיפולית והם לוקחים מינימום 20% עמלה טיפולית, כך שאף אחד לא יהיה מוכן לתרום דרכם, אז שאלתי, תעבירו כספים דרכי? מה ענו לי? לא. וורן באפט אמר לנו להגיד לך שאתה לוקח מעט מדי עמלה והוא לא רוצה שאתה תפשוט את הרגל. אמרתי שידאג להעביר לי את הכסף של ה-1%. אני לא אפשוט את הרגל. במקרה הכי גרוע אני אראה שאני לא עומד בהוצאות, שזה לא נכון, כי ההוצאות שלי כבר בוצעו על ידי פיתוח האפליקציה לטלפון חכם ופיתוח דף ווב לטלפון טיפש או עמדת אינטרנט בטנזניה או בכל מקום אחר. משטרת הסייבר לא עולה לי כסף. יש לי מתנדבים, הקרים, טובים לשם שינוי. והאינטרפול מתייחס אליי כמו משטרה של מדינה. אף אחד לא קיבל כזה יחס. לא סתם הוא עושה את זה. לא בגלל העיניים הכחולות שלי. אני לא יודע כבר אם הן כחולות או ירוקות. אבל הן טהורות. אני מסתכל בגובה העיניים עם כל אחד. אתם יודעים בין כמה אני? לא תדעו, למרות שאני אתן לכם רמזים. הרמז הראשון, אני מאתגר אתכם. פשוט תכתבו בתגובות. הרמז הראשון, אני בן 20 בנשמה. הרמז השני, ב-5 לנובמבר אני ב-66 בתעודת זהות. הרמז השלישי, שהוא the best, שהגיל שלי האמיתי הוא הרבה יותר מבוגר. עד כמה לספור שתגיבו? 1, 2, בכמה יותר מבוגר? נעשה את זה כמה. 66, 76, 86,
96, 106, ועדיין לא הגעתם לגיל. ואף אחד לא, אפילו לא ניסה לנחש. כי זה ברור שאי אפשר לנחש. הגיל שלי יהיה, כאשר אני אהיה בן 66 בתעודת הזהות, הגיל שלי אמיתי יהיה 132. 132! איך אני אומר כזאת תשובה הזויה? לא, זה לא הזוי. בכל דקה בחיי אני עושה שתי דקות. היות וכך, במקום 66 אני מקבל את ה-132. אבל יש משמעות לגיל הזה. זה בעצם גיל של ניסיון חיים. אני מנטור של מנטורים. של קואוצ'ר, אני קואוצ'ר של קואוצ'רים. הידע שלי, גם כאוטודידקט, וגם כמניסיון החיים שלי, וגם אני מכניס את ניסיון החיים של אנשים שפגשתי, שלמדתי גם מהם. הופך אותי לבן אדם, בדיוק לאותו בן אדם שאמרתי מקודם, שמדבר בגובה עיניים. כמה אנשים אתם מכירים בעולם שהגיעו ל-132? שמעתם על הסבתא ההיא שעושה עוגה בגיל 101, ועל הזוג, ויש איזשהו כפר בעולם שאני פשוט לא התכוננתי לזה, שאני אספר על זה, אבל יש כפר בעולם, אם נעשה בגוגל, שכולם שם מעל גיל 100, כי הם אוכלים, אני לא יודע, איזה אוכל צמחוני. רבותיי, הסביבה שלנו, העולם שלנו הוא מופלא. אלוהים ברא אותו, את כל העולם הזה, אלוהים ברא בשבעה ימים. ואת השבת, אני גם החלטתי לפני כחודשיים לכבד, ואני לא נוסע בשבת. אני כן כותב באינטרנט. אני כן רואה טלוויזיה. אני כן מאשן. אבל אני לא נוסע בשבת. אבל אני לובש ציצית. אתם יודעים שלחבוש כיפה זו איננה מצווה, אבל ללבוש ציצית זו מצווה. ואני מברך את כל ברכות המזון, ואני מברך את בקידוש. אני מסתכל עכשיו במסך. אתם יודעים מה אני רואה, כי גם אתם רואים. כל האנשים מאחוריי מחייכים. למה הם מחייכים? כי מבחינתי זה אנשים שמתנדבים. הם הדוגמה להתנדבות. בן אדם שהוא מתנדב הוא מאושר. כי הרי אתם יודעים איך כותבים נתן. נון, תף, נון. הלוך וחזור. לכאורה שיש איזון. זה לא נכון. כי בחזור יש שלוש אותיות מוסתרות. קוף, בית, למד, שזה קבל. חייב להיות איזון בין הנתינה והקבלה. כשאנחנו נותנים למישהו נתינה ללא תנאי, זו בהחלט נתינה. אבל הקבלה שלנו היא עדיין מזרית. הקבלה שלנו היא בעצם הכיף שלנו, ומה שזה עושה לנו טוב, שמישהו אחר נתרם, ושאנחנו אלה שזה עושה לנו טוב. זאת הסיבה שמרבית הסרטים שהייתי עושה בערוץ הטלוויזיה שלי של תנועת כמוך ועמותת G4U, היו לרעיין, סרטונים, כן? לרעיין, אנשים שמספרים על הנתינה שלהם, ומה זה עשה להם. זה מה שחשוב. איך אני הופך סרט לוויראלי? על ידי זה שאני אראה שהעולם עסוק במלחמות? לא מעניין אף אחד. על ידי זה שאני אעשה מניפולציות? לא. אני פשוט מראה את האמת. בן אדם בא ומספר, חזרתי הביתה אחרי יום עבודה קשה, בדרך מצאתי מישהו שנפל על מדרכה, ניגשתי אליו, נתתי לו מבקבוק המים שיש לי לשתות קודם כל, שאלתי אותו אם כואב לו משהו, והוא אומר לי, הייתה לי סחרחורת, אתה רוצה שאני אזמין אמבולנס? הוא אומר לא. אמרתי, תשמע, אני גר
אני גר לא רחוק מפה, בוא אליי, בוא אני אעשה לך אוכל. הוא אומר, איך אתה יודע שלא אכלתי כל היום? אז אמרתי, אחת הסיבות לסחרחורת יכולה להיות בעיה מוחית, ויכולה להיות בעיה פשוטה של חוסר אוכל. הכרתי פעם מישהו שהיה יוצא בבוקר, עובד בהובלות יום שלם, ורק כשהיה חוזר בערב הביתה היה אוכל ארוחה. תגידו, זה נראה לכם הגיוני? אבל ככה הוא היה רגיל. עובדה שאף פעם הוא לא התעלף. אבל הוא פגע בבריאותו. כי בן אדם צריך לאכול, יש דרך אגב חולקים על זה. יש אומרים שארוחת בוקר היא הארוחה הכי חשובה. ויש אומרים שלא, שארוחת צהריים. אז מה זה משנה? אבל לפחות יש ארוחה אחת. הגוף שלנו זקוק, הגוף שלנו זקוק לאוכל, הגוף שלנו מבזבז או מוציא הרבה קלוריות כדי לבצע את הפעילויות היומיומיות שלנו, ולכן הוא צריך תזונה. ופה שוב נכנסים לנושא אחר, שזה דיאטות. יש אחת דיאטנית מדהימה, מדהימה, מקסימה, היא גם יפה, גם חכמה, שמדברת על, תמיד על הדיאטות, מה צריך לאכול, איזה אוכל בריא, איזה סנדוויצ'ים להכין לילדים. הכל קשור. כל העולם שלנו, לא משנה על מה אני מדבר. אני, אם שמתם לב, אני מדבר ככה. יש עץ, אני מתחיל מהעץ. ויש לי המון ענפים. וכל הזמן אני הולך לענף, מדבר, חוזר. הולך לענף אחר, כל ענף משהו אחר. תחשבו שבעץ הזה, כל ענף יש לו פרי אחר, או יש לו פרח אחר. אבל אני מאוד צבעוני. זה אני צריך אתגרים. ככה אני מספר לכם על עצמי, נכון? עכשיו, בטח תשאלו איך אני הגעתי ליזמות חברתית. לגימה ברשותכם. אז אני אגיד לכם שהבסיס התחיל החל מהערכים שלימד אותי סבא שלי זיכרונו לברכה, על שמו נקראתי דוד חסון. ואני דוד, אבל אתם תקראו לי דודו, סיכמנו. והוא לימד אותי את הערך, שבגלל הערך הזה 47,000 יהודים של יהדות בולגריה ניצלו מהנאצים. ואהבת לרעך כמוך. סבא שלי היה למעשה, אני מספר לכם דברים אינטימיים, ומצד שני הם מפורסמים. בספר האוטוביוגרפי שלי, יש לי 3 כרכים. התחלתי עם המוצא שלי, ושם מסופר הכל. זה מדהים. ואני עוד אסקרן אתכם. כשהייתי בבולגריה, בטיול שורשים, שאלתי בבית הכנסת, איכן שהרצה לנו המדריך, ישראלי שהוא התחתן עם בולגריה, אמרתי לו, למה לא מפרסמים את הסיפור על סבא שלי? הוא אומר, אני אגיד לך אותו בעל פה. סבא שלך היה המנהיג הבלתי מעורער או הלא פורמלי של כל יהדות בולגריה. מדי חודש בחודשו, בתחילת החודש, היה לוקח שומר ראש, לוקח מזוודה מלאה בכסף, היות בו היה, מה לעשות, היהודי הכי עשיר מכל היהדות בולגריה. מביא את זה 5 שעות נסיעה מבורגז לסופיה, למלך בוריס. היה מלך, הצאר בוריס קראו לו. נותן לו את המזוודה. צאר בוריס קורא לשר הרווחה. שר הרווחה מגיע, מקבל את המזוודה ומקבל הוראה. תחלק את זה לעניים. נחמד, אה? בלי בירוקרטיה, בלי טופסולוגיה, אמון מלא ששר הרווחה לא ייקח לכיסו. אחרי חודש או חודשיים, ככה סבא שלי סיפר, כי זה מפיו. אני לא הייתי שם. הייתי, גם לא הייתי בבטן של אמא שלי. אז אומר שר הרווחה לסבא שלי, סליחה כבודו, אני לא רוצה שתיפגע. ושאלה שלי היא, איך יכול להיות שמכל 47,000 היהודים שחיים אצלנו,
אין עניים. אז זה אומר סבא שלי, קודם כל, אני אף פעם לא נפגע מכל שאלה, ואני תמיד משתדל לתת את האמת שלי. ואם אני לא יודע, אז אני אומר שאני לא יודע. אבל אני יודע. אין דבר כזה שאין עניים יהודים. אבל יש דבר שאתה צריך ללמוד אותו מה... לא יודע איך לקרוא לזה, עקרונות, אני לא יודע איך הוא ישתמש באיזה משפט. ממה שמקובל אצלנו, שעניי עירך קודמים. אני קודם כל דאגתי, אומר סבא שלי, אני קודם כל דאגתי ליהודים עניים, נתתי להם כסף, ויש לי הרבה. הוא היה סוחר, הוא היה סוחר משהו בסדר גודל של הרבה חנויות והרבה מלאים, והוא עשה הרבה כסף. הוא נהנה מזה גם. למה הוא נהנה? כי יש לו ממה לתת. הוא נהנה מהנתינה. ואז הוא אומר, אני דאגתי לעניים שהם יהודים, ואחר כך רציתי לדאוג לאתאיסטים, יש הרבה אתאיסטים בבולגריה, לא הרוב נוצרים, ולנוצרים. אז הוא אומר, עכשיו אני מבין. אז אתה תמשיך לתת לנו כל חודש מזוודה? כי זה כאילו תוספת לתקציב הרווחה. לא פורמלית, אבל זה, היא עוזרת לנו. ואמר סבא שלי, אני מבקש ממך רק דבר אחד, אני שכחתי להגיד לך, אל תגיד שקיבלת את הכסף הזה מדוד חסון. תגיד שקיבלת את זה מהקהילה היהודית. כל הקרדיט, במקום לקחת לעצמו, שמגיע לו, מה? זה לא מתן בסתר. אז הוא ביקש קרדיט לקהילה היהודית. תראו איזה דבר חכם הוא עשה. איך אנחנו יודעים שהוא עשה דבר חכם? מלחמת העולם השנייה פרצה לפני 80 שנה. כתבתי על זה פוסט, אני דרך אגב גם בלוגר. אני אספר לכם על עצמי, מתחשק לכם. במלחמת העולם השנייה, הנאצים הגיעו לצאר בוריס. והתחנפו. שלום הצאר בוריס, שמענו שאתה מלך. שאתה משיג הישגים מדהימים, שאתה דואג לעניים, יש לנו בקשה. תן לנו את 47,000 היהודים. ניקח אותם ברכבות פאר, עם מסעדות, ונעשה להם סיור בכל אירופה. איך נשמע לכם? שקר הרי, זה שקר. הוא לא פרייר היה. הוא אומר, אני מלך. אני לא יכול לתת לכם, אני אלך לממשלה, אתן להם הוראה, והממשלה תיתן לכם. נשמע טוב, נכון? אמרו, תודה רבה, כבוד המלך, ניפגש עוד שבוע. הולך המלך, מבקש לזמן את כל ראשי הכנסיות, ויושב עם חברי הממשלה, ואומר להם, ככה, האם אתם מוכנים? זו שאלה רטורית. אז הם עונים לו כולם. בוודאי שלא, על גופתנו המתה. טוב, אני דרמטי עם המשקפיים, משחק, אבל כזה אני עושה הצגה גם. אחרת מה, אני אייבש? אני אייבש אתכם? לא רוצה. בקיצור, הוא חזר אחרי שבוע לגרמנים, ימח שמם, ואומר להם, אני מתפטר, אני כבר לא יכול להיות מלך. אומרים לו, למה? מה קרה? יש הפיכה? הוא אומר, לא, הממשלה לא עושה מה שאני ביקשתי. אמרו לו, אין בעיה, בוא תשב איתנו לארוחה. ונותנים לו רעל. זה כן מפורסם. בספרי ההיסטוריה של בולגריה לא מפורסם הסיפור על סבא שלי שנתן את המזוודה. והסיבה שניתנה לי שלא רוצים שיחשבו שסבא שלי שיחד את המלך. אבל אני כבר כתבתי את הספר האוטוביוגרפי ואני מחפש כרגע מתנדב שלפחות את הפרקים הראשונים שאני מדבר שם על המוצא שלי ועל סבא שלי ועל בולגריה, יתורגם גם לבולגרית, ואני אפיץ את זה בכל העולם. והם לא יוכלו לעשות. ואני גם יצהיר
מאז ומעולם סבא שלי לא שיחד אף אחד. להפך, רצו לשחד אותו, והוא לא הסכים. מאון לאון, ברגע שהוא נפטר, הרגו, רצחו אותו. אחרי שבוע, את הצאר בוריס, הממשלה הבולגרית והנצרות והכנסיות, לקחו את כל 47 אלף ופיזרו אותם, פיזרו, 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 בכל הכפרים הכי נידחים בבולגריה. מפוזרים, אתה לא יכול למצוא אותם, ובאמת לא מצאו. יתרה מכך, בכל משפחה, בכל כפר, היא הייתה מחולקת לשתיים. שתיים. פרטיזנים או משטפים. והם שמרו תמיד על היהודי. ואתן לכם את הדוגמה של אבא שלי, זיכרונו לברכה. אבא שלי היה רופא נשים, משכמו ומעלה, ידוע בכל בולגריה. אהבו אותו כל הסגל המקצועי, הרפואי, בבתי החולים, למדו ממנו, אהבו אותו. והוא הגיע לאיזשהו כפר, ואז הוא היה כמו רופא הכפר, לאו דווקא נשים. כי הרי כל רופא מומחה הוא קודם כל רופא. והוא קיבל מחצי משפחה, לא משנה, מהפרטיזנים או מהמשטפים, הוא היה מקבל את הביצים, ומהצד השני, את הבשר רוף. ככה עברה מלחמת העולם השנייה, בלי פגיעה, אפילו ביהודי אחד. תבדקו, אין שום יהדות בשום מדינה שלא נפגעה בצורה זו או אחרת. אז תשאלו עכשיו את השאלה, כי אני שאלתי את השאלה, למה המלך בוריס לא קיבל את ה... איך זה נקרא? זה לא מדליה, זה את התואר חסיד אומות עולם. אז הסבירו לי, הוא נתן להם את מקדוניה. מקדוניה, בצד, בצד, בצד. רצחו. רבותיי, אני יכול לספר לכם הרבה על קורות חיי, אני רוצה להשאיר את זה גם בהקשרים אחרים שאני אעלה נושאים. היום זה היה חשוב לי, כי מי שהביא אותי בעצם לעולם יזמות החברתית זה סבא שלי, ולכן אני נותן לו את הכבוד המגיע לו. סבא שלי אדם מדהים, הוא וסבתא שלי גידלו אותי, לא סתם. מדוע הם גידלו אותי? בגלל שההורים שלי, אמא שלי ואבא שלי היו נוסעים, איך אומרים, מצאת החמה, צאת הנשמה, נוסעים לרמלה, שם הייתה מרפאה אחת, אבא שלי היה רופא נשים, חוזרים הביתה, עד 20:00 ממשיכים, רבותיי, אני ילד, ומי שגידל אותי זה סבא וסבתא. אז מי שמעוניין לקרוא, לפחות את הקרח הראשון של הספר האוטוביוגרפי שלי, שאני הבטחתי לעצמי שאני אעשה עוד הרבה קרחים, בגלל שהם חינמים, ואין לי פשוט זמן, אני עושה המון דברים, אני כותב, אני בלוגר בדימרקר קפה, אני עושה המון דברים. אז כדאי שיכנס לדייביד מינוס avramov.com, ושם יש דף, אחד מהדפים זה פרסומים שלי, ושם תראו את הספרים שלי, ותיכנסו לספר שנכתב בפלטפורמה של ספרים אלקטרונים חינמית, שעדיין בפיתוח, ובגלל שהיא לא הסתיים הפיתוח, היה צורך להפוך את זה לשלושה כרכים, במקום שהכל היה צריך להיות בספר אחד, וזה לא נורא. אבל שם תוכלו לקרוא את מה שסיפרתי פה, ואולי גם יותר, וזה שחור על גבי לבן, ואני נשבע לכם הכל לפי הדברים של דוד חסון, זיכרונו לברכה. אני מאוד אשמח לענות לשאלות. אולי מישהו רוצה לשאול איזושהי שאלה פה בפייסבוק. אני רואה את משה שמעון, שהוא הצטרף, אני רואה את מאור קדוש שהצטרף, אני רואה את ג'וני קאפ שהצטרף, אני רואה את דני ברטל שהצטרף, את לורי שם טוב שהצטרף, הוא הצטרפה, אני לא יודע, בלי לפגוע.
את דוד דהן, אני רואה את אבי אשתה, שענה לשאלה בין כמה אני, אז הוא כתב 60, אני קונה. דרך אגב, מבחינה ויזואלית, אני לא לפי הגיל שלי 66, כולם אומרים לי שאני פחות, אבל זה לא חשוב, כי מה שחשוב, תמיד תזכרו, מה שחשוב זה גיל של הנשמה. איך הנשמה? הנשמה שלכם. אז תשאלו אותי איזה שאלה, אני מאוד אשמח לענות. תתקילו אותי. אבל אין דבר. אתם יכולים לעשות את זה אפילו בסרט יוטיוב שיהיה. ואני מאוד נהניתי בראש וראשונה לראיין, בפעם הראשונה כמראיין, את יאקי, כי הוא בן אדם, הוא בן אדם פצצה. הוא אמר לי שבתור מרואיין אני פצצה, אז אני מחזיר לו עכשיו. יאקי, אתה פצצה. וכבוד היה לי לראיין אותו. כבוד גדול הוא לי שפתחתי היום את התוכנית שלי של רעיונות, ובעתיד גם ללא רעיונות, פטנטים ש... אתם מאוד תשמחו לקבל אותם, כי אני החלטתי שאני לא אמכור אותם יותר, את השירותים האלה ביום יום שלי, ואני מקדיש אותם לצופים. ואני מודה לכם על ההקשבה. אני מקווה שתוכלו גם להעביר את הסרט יוטיוב לכמה שיותר אנשים, כדי שידעו את הדעות שלי, ידעו על האפליקציה שבקרוב תצא, ידעו על יהדות בולגריה. כן, אני מאוד אוהב, אני מאוד סנטימנטלי, יש לי אינטליגנציה רגשית גבוהה מאוד, נשים מאוד מאוד מבינות אותי, אבל אני גם אעשה לכם באחת מהשידורים סדנה להעצמת האינטליגנציה הרגשית לגברים בלבד. שזה אומר שבעבר מי שהיה קונה את הסדנה הזאת זה האישה שלכאורה קנתה את זה מתנה לגבר, ובעצם זה גם מגביר את הזוגיות. אז שיהיה לכם יום טוב, ורק טוב, באמת רק טוב, ושכל יום תעשו משהו קטן של נתינה ללא תנאי. אני מבטיח לכם, תיכנסו גם לתנועת כמוך, תבחרו לכם איזשהו פורום מתנדבים, תצטרפו, תחכו בצד, תחכו שיושב ראש הפורום יכניס איזשהו מידע על מישהו שזקוק לעזרה, או שתציעו אתם את העזרה שאתם רוצים לתת, ואז שיכנס לשם מישהו שזקוק לעזרה מסוג זה, אז הוא יפנה לכם. תודה רבה לכולם, ולהתראות בתוכנית הבאה, שזה בעשירי לחודש, בשעה 6:15. להתראות.